פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת לך לך, שנת תשע"ו, עוסקת הפרשה בדמותו של אברהם אבינו, ראשון האבות, והתורה מקדישה שניים וחצי פרשות שעוסקות בענייני דמותו של אברהם אבינו. ידוע לכולם מה שחז"ל דורשים על הפסוק: אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברעם. אומרים חז"ל: אל תקרי בהי ברעם אלא באברהם. פירוש הדבר שהיה כדאי לברוא את העולם בשביל אברהם אבינו. לפני שנפתח לעסוק בפסוק אחד בפרשה שנוגע לברית בין הבתרים, היינו רוצים להקדים הקדמה לגבי דמותו של אברהם אבינו. הגמרא במסכת סנהדרין בדף ל"ח מביאה הגמרא: בשעה שביקש הקדוש ברוך הוא לברוא את האדם, נועץ עם מלאכי השרת. אמר רב יהודה: שביקש הקדוש ברוך הוא לברוא את האדם, ברא כת של מלאכי השרת ואמר להם: רצונכם נעשה אדם בצלמנו? אתם רוצים שנעשה אדם בצלמנו? אמרו לפניו: ריבונו של עולם, מה מעשיו? מה המעשים של האדם הזה? אמר להם: כך וכך מעשיו. מה זה כך וכך? הגמרא לא מבארת. אמרו לפניו: ריבונו של עולם, מה אנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקדנו? בשביל מה לברוא את האדם? יחטאו לפניך, כמו שדור אנוש חטא לפניך, כמו שבן אדם פגע בך, לשם מה לברוא את האדם? הושיט הקדוש ברוך הוא אצבעו הקטנה ביניהם ושרפן. הקדוש ברוך הוא לקח את האצבע הקטנה ושרף אותם. וכן כת שנייה, אותו דבר נעשה גם עם הכת השנייה. הכת השלישית, באו לפני הקדוש ברוך הוא, אמרו לפניו: ריבונו של עולם, ראשונים שאמרו לפניך מה הועילו? הראשונים שאמרו לך: מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, הושטת את האצבע הקטנה, שרפת אותם. ריבונו של עולם, כל העולם כולו שלך הוא. כל מה שאתה רוצה לעשות בעולמך, עשה. ריבונו של עולם, אתה רוצה, תברא את האדם, העולם שלך, עשה כרצונך. כיוון שהגיעו לאנשי דור המבול ואנשי דור הפלגה, הדור הקודם, קראנו על זה פרשת שבוע שעבר, שמעשיהן מקולקלים, אמרו לפניו: ריבונו של עולם, לא יפה אמרו ראשונים לפניך? לא יפה אמרו השתי כיתות הראשונות שאמרו: מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו? אמר להם הקדוש ברוך הוא: ועד זקנה אני הוא ועד שיבה אני אסבול. אמר הקדוש ברוך הוא: תמתינו עד זקנה. למה הכוונה? על מה בדיוק מדברת הגמרא? על זה עומד הספר המהרש"א בביאור הגמרא הזו. אנחנו רוצים להקריא את דברי המהרש"א ובעזרת השם לראות דבר נפלא שקשור לפרשת השבוע שלנו. המהרש"א מקדים דברי מדרש שהוא המדרש די חופף למה שאומרת הגמרא. המדרש מספר שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא נועץ בארבעה כיתות של מלאכים: כת החסד, כת האמת, כת השלום וכת הצדקה. המקור לדרשת חז"ל היא מדברי פסוק שמופיע בתהילים במזמור פ"ה: חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. אומר המדרש: בשעה שהקדוש ברוך הוא בא לברוא את האדם, הוא נועץ עם מלאכי האמת ושאל אותם מלברוא את האדם, והם אמרו לו לא, בגלל שהאדם משקר, הוא דובר שקרים. שאל את מלאכי החסד האם לברוא את האדם, אמר כן, אדם עושה חסדים, כדאי לברוא את האדם. שאל את מלאכי השלום האם לברוא את האדם, אמרו מלאכי השלום לא, כי האדם עושה קטטות, לא כדאי לברוא את האדם. שאל את מלאכי הצדקות האם לברוא את האדם, אמרו מלאכי הצדקות כן, האדם עושה הצדקות, נותן צדקה.
אז בעצם היה כאן תקו. יש כאן שתי כיתות של מלאכים, חסד וצדקה אמרו יברא, אמת ושלום אמרו אל יברא. אומר המדרש, לקח הקדוש ברוך הוא את כת האמת והשליך אותה ארצה, ומלאכי השרת שאלו את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, את כת האמת אתה משליך ארצה, האמת זה תכסיסיה שלך, זה החותמת שלך, איך אתה זורק אותם ארצה? אמר הקדוש ברוך הוא, עתיד אני להקימה, אני ארים אותה, שנאמר אמת מארץ תצמח. עד כאן דברי המדרש המפורסם, מופיע בראשית רבה פרשה ח' אות ה'. אומר המהרש"א שהקדוש ברוך הוא נועץ עם מלאכי השרת, והמלאכים שאמרו לו, מה אנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקדנו, אלה היו מלאכי האמת והשלום. האמת אמרה לא לברוא. למה לא לברוא? בגלל שהדורות, שזה דור אנוש, מה אנוש כתזכרנו, הדור של אנוש עבד עבודה זרה. עבודה זרה זה שקר. המהות של עבודה זרה זה שקר. אם אתה מאמין שעבודה זרה יש לה כוחות, זה שקר. אז מלאכי האמת אמרו, מה אנוש כתזכרנו, דור אנוש הולך לעבוד עבודה זרה, שהמהות של עבודה זרה זה שקר. ובן אדם כי תפקדנו, זה קין שהרג את הבל. מי דיבר נגד עניין קין שהרג את הבל? מלאכי השלום. מלאכי השלום אמרו, ריבונו של עולם, בן אדם, תראה מה עשית, בראת רק את קין, רק באו לעולם, תראה, כבר הורג אחד את השני, אז איזה שלום? אם ככה, כשהם טענו, מה אנוש כתזכרנו, זה קט האמת, ובן אדם כתפקדנו, זה קט השלום. אומר המהרש"א, הושיט הקדוש ברוך הוא אצבעו הקטנה ביניהם. הקדוש ברוך הוא אין לו אצבעות, כולנו אומרים בכל יום שאין לו גוף ולא השיגי או משיגי הגוף ואין לו שום דמיון כלל, אבל כדי לסבר את האוזן שלנו, הקדוש ברוך הוא השתמש כביכול באצבעותיו בבריאת העולם, כמו שנאמר בפסוק, כי ארא שמך מעשה אצבעותיך. אז הקדוש ברוך הוא כביכול השתמש באצבעות שלו כדי לברוא את העולם. כשהקדוש ברוך הוא לקח את אצבעו הקטנה ושרפם, אומר המהרש"א, הכוונה שהקדוש ברוך הוא דחה אותם באמצעות כת החסד. כת החסד זו אצבעו הקטנה. הקדוש ברוך הוא השתמש באצבע הקטנה כדי לדחות את הטענה של מה אנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקדנו. והמטרה הייתה כדי לברוא את העולם במידת החסד, כמו שנאמר בפסוק, עולם חסד ייבנה. אז העולם נברא באמצעות מידת החסד. לאחר שדור האנוש ודור המבול ודור הפלגה חטאו, באו מלאכי השרת ואמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הם לא צודקים? מה עשו דור המבול? גזלו אחד מהשני, לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. אז על מה התביעה? אין ביניהם שלום. למה אין ביניהם שלום? כי אם אחד גוזל מהשני, אז אין שלום. כשבא דור הפלגה ורצו למרוד בקדוש ברוך הוא והמציאו שקרים שהעולם מתמוטט אחת לכמה וכמה שנים, והם רוצים לעשות מרזבים כדי שהגשם יהיה לו איפה לרדת, זה דור שהוא שקר, עובד עבודה זרה. אז זה מה שהם טענו, מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, שהגיע דור המבול ודור הפלגה. טענו המלאכים, ריבונו של עולם, הנה מלאכי האמת ומלאכי הצדקה, מלאכי האמת ומלאכי השלום, שאמרו לך שלא כדאי לברוא את האדם, צדקו. דור המבול זה אנטי מושג של שלום, ודור הפלגה זה אנטי מושג של אמת, והם צדקו. אמר הקדוש ברוך הוא, ועד זקנה אני הוא. צריך להמתין לזקנה. למה הכוונה ועד זקנה אני הוא? אומר המהרש"א, צריכים להמתין ליום של קבלת התורה. לפי שנראה הקדוש ברוך הוא במתן תורה כזקן מלא רחמים. והיות והקדוש ברוך הוא נראה במעמד הר סיני כזקן מלא רחמים, כמו שכתוב במדרש בפרשת בשלח, רש"י מביא את זה בפרשת יתרו, בפסוק של אנוכי השם אלוקיך, שבקריאת ים סוף הקדוש ברוך הוא היה נראה כמו איש מלחמה, במעמד הר סיני הקדוש ברוך הוא נראה כזקן מלא רחמים. אומר הקדוש ברוך הוא, ואז זקנה אני הוא, אני מקבל את הטענות שלכם, למה בראתי את האדם, בשביל מה בראתי את האדם, צריך להמתין. למה להמתין? להמתין ליום שבו אני אתן תורה לעם ישראל. וברגע שניתן תורה לעם ישראל, כל טענותיכם יסתמו ברגע אחד.
זה פירוש הדבר, ועד זקנה אני הוא, דברי המהרש"א. בא הספר מלוא הרועים, מופיע בסוף הגמרא, ואותו דבר תמצאו גם כן בספר שנמצא, נקרא בשם זרע ברך, ואומר שמה שנאמר ועד זקנה אני הוא, אין הכוונה לעניין מעמד הר סיני כמו שאומר המהרש"א, אלא אמר להם הקדוש ברוך הוא, כל מה שאתם טוענים, בשביל מה בראתי את האדם, האדם הזה יש לשקר, האדם הזה יש לו קטטות, תראו את דור אנוש, תראה את דור המבול, אמר הקדוש ברוך הוא, תאמינו לי, צריך לחכות עד שיגיע האדם הזה שנאמר בו זקנה. איזה אדם נאמר בו זקנה? ידוע לכולם, גמרא במסכת בבא מציע בדף פז, גמרא במסכת סנהדרין אומרת הגמרא, הראשון שטבע זקנה בעולם היה אברהם אבינו. אומרים חז"ל במדרש, הקדוש ברוך הוא בא אליו אברהם אבינו ואמר, ריבונו של עולם, לא ייתכן שאנשים נראים כל הזמן אותו דבר בלי שינוי. בדרך כלל בן אדם משתנה עם השנים, ברגע שהוא נעשה מבוגר יותר אז הוא נעשה מלא קמטים, וברוך השם גם מקבל שערות לבנות עם הזמן. אבל אם אתה רואה שהאדם נשאר אותו דבר גם בזקנה וגם בבחרות, אותו צבע בגיל 25 ואותו צבע בגיל 115, הזקן שלו כולו שחור, אין לו שום שערה לבנה, וחוץ מזה שאין לו שערה לבנה גם אין לו שום קמט, הולכים אבא ובן ברחוב, אף אחד לא יודע מי האבא מי הבן, זה נראה אותו דבר. ואני לא קורא לזה שמה קורה כאשר אבא מחליט לתת סטירה למישהו ונותן לו סטירה, אתה לא... אם הוא נותן לו סטירה אתה לא יודע אם האבא נותן לבן או הבן נותן לאבא. אמר אברהם אבינו, אני מבקש ממך ריבונו של עולם, תוריד זקנה לעולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בקשתך בקשה טובה ובך אני מתחיל, שנאמר ואברהם זקן בא בימים. הוא הראשון שקיבל שערות לבנות, כולם ידעו לזהות מי הזקן, זה אברהם אבינו, והבן שלו הוא יצחק אבינו. הייתי פעם עד לפגישה בין שני גדולי עולם שבאו לברית של תאומים, הם נפגשו ביחד ואז הם לא ראו אחד את השני הרבה זמן, למעלה מעשור שנים שהם לא נפגשו, ואחד רואה את השני אז הוא אומר לו במילתא דבדיחותא, הוא אומר לו, כבוד הרב, ואברום זקן בא בימים, הוא אומר, נהיית כבר ברוך השם זקן בא בימים, יש לך שערות לבנות. אז הוא אומר לו, כן, קיבלתי הזמנה מהר הזיתים, כך הוא אמר. הוא אומר, בשביל זה השער הלבן מבטא הזמנה, כמו שאומרים לפני ניתוק, מודיעים לך אדוני, תתכונן. זה פירוש הדבר, ואברהם זקן בא בימים. אומר הספר מלוא הרועים, אומר הספר מלוא הרועים, זה בא לומר לך דבר נפלא. אמר הקדוש ברוך הוא, כל הטענות שיש לכם, מה אנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקדנו, צריך לחכות. עד מתי? עד שיגיע אברהם אבינו לעולם. ברגע שיגיע אברהם אבינו לעולם, תבינו למה בראתי את האדם. יוצא שכל תכלית הבריאה, בשביל מה? תכלית הבריאה הוא בשביל אברהם אבינו. אני רוצה להוסיף לזה עוד קטע אחד, ובזה להיכנס אל הפרשה. בפרשת שבוע הבא, פרשת וירא, מספרת התורה שהקדוש ברוך הוא שלח שלושה מלאכים לביתו של אברהם אבינו. כתוב במדרש רבה שהמלאכים האלה היו לבושים בצורה מעניינת מאוד. אחד היה לבוש כרב חובל, אחד היה לבוש בבגדי קונדיטור, אופה, והשלישי היה לבוש בבגדי ערבי. ככה אומר המדרש. שואל הספר זרע ברך, מה זה, למה הם לא יכולים לבוא בתלבושת אחידה? למה כל אחד צריך לבוא עם בגדים אחרים? אומר הספר זרע ברך, כתוב במדרש שמלאך מחזיק שליש עולם. יש פסוק בספר דניאל, וגבייתו כתרשיש. כל מלאך מחזיק שליש עולם. אלה שלושת המלאכים, אומר תוספות מסכת פסחים דף צדיק ד', כל מלאך אחראי על שליש עולם. העולם מחולק על שלושה חלקים, אומר הספר זרע ברך. שליש הוא מקום ים, שליש מקום יישוב, ושליש הוא מדבר. זה לא חלקים סימטריים, אבל זה מחולק לשלושה חלקים. אומר הספר זרע ברך, המלאך הממונה על הים בא בלבוש של רב חובל. המלאך הממונה על מקום יישוב בני אדם בא בלבוש של אופה. המלאך הממונה על המדבר בא בצורה של ערבי. מה הם רוצים המלאכים האלה? אומר הספר זרע ברך, אלה השלושה היו מהכת
מאותם כיתות שאמרו לקדוש ברוך הוא, מה אנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקדנו, בשביל מה לברוא את האדם? אמר להם הקדוש ברוך הוא, ועד זקנה אני הוא. אתם שואלים מה אנוש? אני אראה לכם את הזקן שעבורו בראתי את העולם. ביום השלישי למילה לקח הקדוש ברוך הוא את המלאכים מאותם כתות, הרי ברור שם שתי כתות, שתי כתות או כתוקשית הקדוש ברוך הוא הצבעו קטנה ביניהם ושרפם. הקת השלישית אמרו לקדוש ברוך הוא, תעשה מה שאתה רוצה. לקח הקדוש ברוך הוא נציג מכל אותם מלאכים והביא אותם לביתו של אברהם אבינו להראות להם מה הכוונה ועד זקנה אני הוא ועד שיבה אני אסבול. טוב, לאחר ההקדמה הזו למדנו קצת שהעולם הזה נברא עבור אברהם אבינו. זה הדמות שעמדה מול הקדוש ברוך הוא בשעה שהקדוש ברוך הוא ביקש לברוא את האדם. היינו היום בעזרת השם בסייעתא דשמיא רוצים לעמוד על פסוק אחד, אבל כדי לבאר את הפסוק הזה צריכים ללמוד אולי עוד 2-3 פסוקים, אבל העיקרון הוא פסוק אחד. זה הפסוק שאנחנו רוצים לעמוד בו. הוא מופיע מיד לאחר מלחמת ארבעת המלכים. אומרת התורה, בוא נקרא את הפסוק ביחד בפנים. אחר הדברים האלה, איזה דברים? אומר רש"י, אחרי מלחמת ארבעת המלכים. היה דבר השם אל אברהם במחזה לאמור, אל תירא אברהם, אחד, אנוכי מגן לך, שתיים, שכרך הרבה מאוד, שלוש. יש כאן שלוש הבטחות בפסוק אחד. אחד, אל תירא אברהם, שתיים, אנוכי מגן לך, שלוש, שכרך הרבה מאוד. כמובן שצריכים להבין מה זה הפסוק הזה ומה מתרחש בפסוק הזה. אני רוצה ברשותכם נעצור כאן, אני רוצה להמשיך אבל ננתק את שני הדברים, כי אני רוצה להציב את זה במבט אחר. ויאמר אברהם, השם אלוקים, מה תיתן לי ואנוכי הולך הרירי ובן משק ביתי יורש דמשק אליעזר. אומר אברהם, על כל מה שהבטחת לי, ותכף נראה מה הוא הבטיח לו, אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך, שכרך הרבה מאוד. אומר אברהם, ריבונו של עולם, כל זה לא שווה לי. למה לא שווה? כי אני הולך הרירי, ומי שירש אותי מי יהיה? דמשק אליעזר. מי זה דמשק אליעזר? זה אליעזר. למה קוראים לו דמשק? שתי דעות בחז"ל. אחד, הוא רדף ביחד עם אברהם עד דמשק. דבר נוסף, הוא מחזר גמרא מסכת יומא, שדולה ומשקה מתורתו של אברהם אבינו. עוד פעם, ויאמר אברהם, מה ויאמר אברהם? כבר אמרת לפני רגע, מה, נפסקה השיחה, נותק השיחה, אתה מדבר, לא? ויאמר אברהם, מה תיתן לי ואנוכי הולך הרירי, ובן משק ביתי הוא דמשק אליעזר. אמרת כבר. ויאמר אברהם, עוד פעם, מה עוד פעם? אין לי לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי. מישהו יכול להסביר לי מה ההבדל בין הפסוק הראשון לפסוק השני? הוא אמר דבר ברור מאוד, ריבונו של עולם, לא שווה כל מה שהבטחת לי. למה? כי אין לי ילדים. מי שירש אותי מזה, קוראים לו דמשק אליעזר. ויאמר אברהם, עוד פעם, מה עוד פעם? אין לי לא נתת זרע. אמרת לי לפני רגע, לא נתת זרע, ערירי, אותו דבר. מה אתה, מה, אתה מסביר לי עוד פעם את הבקשה שלך? אומר הקדוש ברוך הוא, אני מבקש ממך בבקשה כך וכך, ואני מבקש ממך כך וכך. אתה הדברת כבר פעם אחת, מה אתה חוזר על זה עוד פעם? והנה דבר השם אליו לאמור, לא יירשך זה, כי אשר יצא ממאיך הוא יירשך. ויוצא אותו החוצה, ויאמר, הבט נא השמיימה וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם. ויאמר לו, כה יהיה זרעך. והאמין בהשם ויחשבה לו צדקה. רבותיי, אברהם אבינו אומר, החיים שלי לא שווים. כל ההבטחות שהבטחת לי לא שווה. למה? אין לי ילדים. רבותיי, אתם יודעים כמה פעמים בפרשת השבוע הזה מבטיח הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו על ילדים? אתם יודעים כמה פעמים? ספרתם כמה פעמים? לא, עוד לא התחלתם להגיד שתיים מקרא ואחד תרגום. אז בוא ברשותכם, בוא נעבור ביחד. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך ואעשך, זה גוי גדול, הבטחה מספר אחת, יהיה לך ילדים, אין לך מה לדאוג, יופי.
אברהם אבינו הולך, מתחיל ללכת בארץ ישראל, ויעבור אברהם בארץ, עד מקום שכם, עד אלון מורה, והכנעני אז בארץ, וירא השם אל אברהם ויאמר, לזרעך אתן את הארץ הזאת, את הארץ שאתה עכשיו מתחיל ללכת, זה של הילדים שלך. ויבן שם מזבח להשם הנראה אליו. אברהם אבינו בנה מזבח, בשביל מה הוא בנה מזבח? אומר רש"י במקום, על בשורת הזרע ועל בשורת ארץ ישראל. אז למה הוא בנה מזבח? כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לו ילדים. נו, פעם אחת הוא אמר ואשך לגוי גדול, פעם שנייה הוא אומר לו, אין לך מה לדאוג, את הערכה אתן את הארץ הזאת. אז אתה שומע כבר פעם שנייה שיהיה לך ילדים. בשעה שאברהם אבינו אומר ללוט, אני מבקש ממך בוא ניפרד כידידים, לך בבקשה לאיפה שאתה רוצה, רק תעזוב את המקום הזה, עם השמאל והימינה, עם הימין והשמאלה. אומרת התורה, אברהם ישב בארץ כנען ולוט ישב בערי הכיכר, והשם אמר אל אברהם אחרי ייפרד לוט מאמו, סנה עיניך וראה מן המקום אשר אתה שם, צפונה ונגבה וקדמה וימה, כי את כל הארץ אשר אתה רואה לך אתננה. מה המשך? ולזרעך עד עולם. ילדים, אין לך מה לדאוג, לילדים שלך. כמה ילדים יהיה לך? אומר הקדוש ברוך הוא, ושמתי את זרעך כעפר הארץ אשר מיוכל איש למנות את עפר הארץ, גם זרעך ימנה. תגיד, אפשר למנות זיף זיף? כמו שאפשר למנות זיף זיף, ככה אין לך ילדים במפורט יוסף. נו, אז כמה הבטחות מנינו עד עכשיו? כמה? ארבע פעמים. אז אברהם אבינו שומע ארבע פעמים שיהיה לו ילדים. אברהם אבינו חוזר בחזרה ממלחמת ארבעת המלכים, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה שווה כל ההבטחות? אין לי ילדים. מה קרה? אתה בן אדם צעיר, בן 75, מה הפאניקה? בעזרת השם, יש זמן, אתה עוד תלד, אומר הקדוש ברוך הוא, מה קרה? לא, לא שווה לי כלום, אין לי ילדים. הקדוש ברוך הוא, אין לך ילדים, אין לך מה לדאוג. לא יירש אותך אלו אליעזר, ולא בן ביתך אשר יצא ממאיך הוא יירשך. טוב, אני לא נכנס לזה ממתי ילדים גדלים במאיים, במאיים נכנס אוכל. מה פתאום מאיים? טוב, אנחנו קשורים לראש השנה עדיין. אמרנו בשבוע שעבר שמחשבן, עדיין אנחנו שרים את ראש השנה. מה אמרנו בראש השנה? על כן המו, מאי לא, אז ברוך השם, מאיים יש, במאיים יש עבודה למאיים, חוץ מלטחון אוכל. אז צריך לדעת מה זה המאיים האלה. טוב, אשר יצא ממאיך, הוא יירשך, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אין לך מה לדאוג. ויוצא אותו החוצה, או מחוץ לאוהל, או מחוץ לאטמוספירה, אמר לו, תשכח, אתה תראה, כוכבים, כל הילדים שלך כמו כוכבים, ברוך השם. רבותיי, אתם יכולים להסביר לי, אברהם אבינו, גדול המאמינים, הקדוש ברוך הוא אומר לו, ארבע פעמים, יהיה לך ילדים, לא שווה שום דבר, אין ילדים, לא שווה כלום. מה הולך כאן? צריכים להוציא אותו החוצה, שוב פעם להבטיח לו. איפה אברהם אבינו? איפה האמונה? איפה זה מתחבר? מה הולך כאן? טוב, בוא נתחיל בסייעתא דשמיא, נבאר את הפסוקים ונראה עד כמה נצליח לבאר אותם בזמן הקצר שעומד לרשותנו. דבר ראשון, השאלה מספר אחת, למה הקדוש ברוך הוא דיבר עם אברהם אבינו במחזה? למה לא בנבואה? אמנם מחזה זה מאחד מלשונות הנבואה, חז"ל אומרים במדרש רבה, יש 10 לשונות של נבואה, אחד מהם זה מחזה, אבל שימו לב, אחר הדברים האלה היה דבר השם אל אברהם במחזה לאמור. אומר האונקלוס במקום, בתר פתגמה האילן, אבא פתגמה דה השם לאברהם בנבואה למימר. אז התרגום מתרגם את במחזה לנבואה. רבותיי, תסבירו לי, למה צריכים לתרגם? אפשר לומר אותו במפורש, אחר הדברים האלה היה דבר השם אל אברהם בנבואה למור. למה צריך להגיד במחזה ולתרגם נבואה? תכתוב ישר בנבואה. אם הקדוש ברוך הוא כתב במחזה, יש איזה סיבה. את השאלה הזאת שואל הזוהר כאן בפרשה, ואומר הזוהר שמראה נבואה במחזה הוא מראה נבואה בארמית, לא בלשון הקודש, אלא בארמית. ולמה הקדוש ברוך הוא נגלה אליו בארמית? אומר הזוהר הקדוש, משום שהקדוש ברוך הוא לא רצה שמלאכי השרת יבינו מה הוא מדבר איתו.
וידוע לכולם, גמרא מסכת סוטה, דף למד ג', אומרת הגמרא שכל השואל צרכיו בארמית, אין מלאכי השרת נזקקים לו. למה? מפני שמלאכים לא יודעים ארמית. וידוע לכולם מה שתוספות אומר במסכת ברכות דף ג', אומר תוספות, שלכן אנחנו אומרים קדיש בארמית. למה? כיוון שקדיש זאת כזאת תפילה מרוממת שמלאכי השרת לא יתקנאו בנו, לכן אנחנו אומרים אותה בארמית. כך אומר התוספות במסכת ברכות בדף ג', אחרי זה הוא דוחה את הדברים, אבל אלה הדברים שלו. נשאלת השאלה, ולמה הקדוש ברוך הוא דיבר איתו בארמית? למה אסור שמלאכי השרת ידעו מה הוא אומר? מה קרה? שמלאכי השרת כן ידעו. למה? מה הסוד הגדול שהוא גילה לו פה? אומר הזוהר הקדוש, משום שאברהם אבינו היה ערל, והיות בו היה ערל, היו מלאכי השרת מקטרגים, ריבונו של עולם, איך אתה מתגלה למישהו שהוא ערל? אומר הזוהר, ומצאת מקום נוסף שמופיע במחזה אל ערל. איפה זה מופיע? בפרשת בלק, בשעה שהקדוש ברוך הוא נגלה לבלעם, מה כתוב שם? אשר מחזה שדה יחזה נופל וגלו עיניים. אם ככה יוצא, שכשהקדוש ברוך הוא נגלה לערלים, הוא נגלה אליהם במחזה ולא בנבואה. טוב, אלה דברי הזוהר בקצרה כאן בפרשת השבוע. ישנו ספר שנקרא צרור המור. צרור המור חיבר אותו רבי אברהם סבא מגולי ספרד. הוא כותב דבר נורא. למה הקדוש ברוך הוא נגרע אליו בלשון תרגום, בלשון של מחזה? לפי, אני מקריא את הדברים, את המילים שלו, לפי שדמים רבים שפך אברהם אבינו ונתגאל בדמי הטמאים עלינו ונתחבר עם מלך סדום וחבריו, על כן לא רצה הקדוש ברוך הוא לדבר עמו אלא במחזה. היות ואברהם אבינו במלחמה הזאת שפך הרבה דם ומתו הרבה אנשים במלחמה, לכן הקדוש ברוך הוא לא נגלה אליו בנבואה אלא במחזה. אומר הספר צור המור, ואל תתפלא, אברהם אבינו הרי לא יצא למלחמה פרטית שלו. מלחמת ארבעת המלכים הייתה מלחמה על קידוש השם, אז מה אתה מאשים אותו שהוא שפך דם? אומר הצרור המור, ראינו שדוד המלך בשעה שפגש אותו שמואל פעם ראשונה, הוא ראה שהוא אדמוני, אמר שמואל, זה שופך דמים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אין לך מה לדאוג, הוא לא שופך דמים, הוא אדמוני עם יפה עיניים. אומר המדרש, עשיו מדעת עצמו הוא הורג, אבל זה מדעת זקנים הוא הורג. עם יפה עיניים, סנדרין נקראים בשם עיניים, כמו שהגמרא מביאה במסכת בבא בתרא. אם ככה, אמר לו הקדוש ברוך הוא לשמואל, אל תתרגש, זה דוד המלך יעשה הכל על פי סנדרין. אף על פי שכל המלחמות של דוד היו על פי סנדרין, הקדוש ברוך הוא לא אפשר לו לבנות את בית המקדש. למה? אומר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, לא תבנה בית לשמי, כי דמים רבים שפכת. פירוש הדבר, הוא שפך דם. היות והוא שפך דם, הוא לא נתן לו לבנות את בית המקדש, אף על פי שהכל נעשה על ידי סנדרין. למדנו מכאן שכמו שלא נתן לדוד המלך לבנות את בית המקדש כי דמים רבים שפכת, לא רצה הקדוש ברוך הוא להתגלות לאברהם אבינו מיד אחרי המלחמה, להתגלות אליו ולדבר איתו בנבואה, רק במחזה. עד כאן דבריו של צרור המור. מוסיף הצרור המור, ועוד טעם נראה בעיניי, לפי שבגלות, במחזה זה, גילה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, את מה? את גלות מצרים וכל הגלויות האמורות לבוא עליו, והוריד לו מה שנקרא את הבשורות הכי קשות, מה שעם ישראל יצטרך לעבור לדורות, לכן הוא לא נגלה אליו בנבואה, אלא במחזה. אם אני מבין נכון, בנבואה פירוש הדבר בשמחה, כי הרי אין נבואה שורה, אלא מתוך שמחה, ויות בו הוריד לו כאלה בשורות על גלות מצרים וגלות בבל וגלות מדי וגלות פרס וגלות אדום, לכן הוא נראה אליו במחזה ולא בנבואה. תירוץ שלישי, אומר הרד"ק רבי דוד קמחי, נבואה זה דיבור, מחזה יש איזה תוספות, ולפי שבמהלך מחזה זה הוציא הקדוש ברוך הוא את אברהם ממערכת הכוכבים, הרי כתוב, היוצא אותו החוצה, יש מחלוקת אם הוציא אותו מחוץ לאוהל,
או הוציא אותו מחוץ לגלקסיה, אז זה לא היה רק דיבורים באלמה. היות וזה לא היה רק דיבורים באלמה, לכן נאמר, מחזה ולא נבואה. עד כאן דברי הרד"ק רבי דוד קמחי. רבותיי, אני רוצה לנסות להיכנס לתוך הפסוק הזה. שימו לב. אחר הדברים האלה, פירוש הדבר אחרי מלחמת ארבעת המלכים, היה דבר השם אל אברהם במחזה, לאמור, אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך, סככה הרבה מאוד. הקדוש ברוך הוא אומר לו שלושה דברים, אל תפחד, אני אגן עליך, יש לך הרבה שכר. על מה זה מדבר? תסתכלו ברש"י, רש"י צריך ביור הרש"י הזה. אנחנו נדלג על רש"י, נלך במדרש. מדרש רבה, פרשה ממדלת, מביא המדרש שני ביורים של לוי וביור אחד של רבונון. רב לוי אומר, על מה נאמר אל תירא אברהם? לפי שהיה אברהם מפחד, שמא תאמר אותם אוכלוסין שהרגתי היה בהם צדיק אחד. אומר אברהם, מי יודע, יריתי חיצים, הרי זרקתי חול ונהפך לחיצים. מי יודע, זרקתי חול, מי יודע אם זה לא פגע בכל מיני אנשים, חלקם צדיקים, שלא מגיע להם למות. אולי הרגתי חפים מפשע. אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, כל אותם אוכלוסין שהרגת, קוצים כסוכים. כל מה שהרגת, זה הכל קוצים, כמו שמופיע בגמרא, קוצים, אתה מחלם מן הכרם. כך אמר הקדוש ברוך הוא גם למוישה רבינו, ששאל, מה פתאום מכניסים את הילדים? בתוך הקיר, אמר לו הקדוש ברוך הוא, קוצים אני מחלה מן הכרם. רב לוי אמר, פירוש נוסף, מה פירוש הדבר אנוכי מגן לך? אומר רב לוי, לפי שהיה אברהם אבינו מפחד ואומר, תאמר אותם מלאכים שהרגתי, בניהם מתכנסים אוכלוסים ובאים ועושים עמי מלחמה. אני ניצחתי את ארבעת המלאכים, אבל עכשיו יבואו הילדים שלהם, יתאספו כולם, יבואו להילחם כנגדי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך, אין לך מה לדאוג, אפילו יבואו כל האומות שבעולם, יבואו להילחם איתך, אני אגן עליך. זהו שנאמר, אנוכי מגן לך. מה זה שכרך הרבה מאוד? רבנן אמרי, לפי שהיה אברהם אבינו מפחד ואומר, ירדתי לכבשן האש וניצלתי, ירדתי למלחמת המלאכים וניצלתי, תאמר שקיבלתי שכרי בעולם הזה ואין לי כלום לעולם הבא? הלכתי למלחמת המלאכים, יצאתי בשלום, נזרקתי לכבשן האש, יצאתי בשלום, אולי קיבלתי את כל השכר שלי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא, אנוכי מגן לך, וכל מה שעשית בחינם נתתי לך, כל מה שעשית עשיתי עמך בחינם, שכרך מתוקן לך לעולם הבא. זהו שנאמר, מה רב טובך אשר ספנת ליראיך. פחד אברהם אבינו, איבד את כל שכרו, כך הוא עומד לדבר לפני הקדוש ברוך הוא פרשת שבוע הבא, ואנוכי עפר ואפר, אומר רש"י, יכלתי להיות עפר במלחמת המלכים ואפר, מתי? בכבשן של נמרוד. אם ככה פוחד אברהם אבינו, שמא קיבלתי את כל שכרי בעולם הזה, אמר לקדוש ברוך הוא, אל תדאג, כל מה שנתתי לך בחינם נתתי לך. זה מה שנאמר, אנוכי מגן לך, מגן זה בארמית, מגן זה בארמית חינם. כך נאמר, כמו שכתוב, אסיה במגן, אומרת הגמרא, מגן שוויה, אתה לוקח רופא בחינם, כך הוא גם שווה. ולכן אומר לקדוש ברוך הוא, אנוכי מגן לך, יהיה לך בחינם, אין לך מה לדאוג, קיבלת הכל בחינם, הכל בסדר גמור. רבותיי, לפני שנתקדם, אנחנו רוצים רק לעמוד נקודה אחת, דקה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. כתוב בחז"ל בכמה וכמה מקומות בש"ס, לעולם אל יעמוד אדם במקום סכנה. אומרת הגמרא, למה? שמא אין עושים לו נס, ואם עושים לו נס, אומרת הגמרא, מנקים לו מזכויותיו. פירוש הדבר, אדם שנכנס למקום סכנה ויצא משם בשלום, זה לא נגמר טוב, יורד לו מהזכויות שלו,
למה? הצילו אותך. ולכן אומר רבי יהודה החסיד, נס פירוש הדבר לברוח. צריכים לברוח מניסים. למה? כי כל נס שעושים לך מורידים מהזכויות. אתה רוצה לדעת עד כמה נס מוריד מהזכויות? בוא תראה, לאו דווקא ניסים. אומרים רבותינו דבר נורא, גמרא שבת מזרק סנהדרין דף קא עמוד א, אומרת הגמרא, כשחלה רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר הגדול נהיה חולה, ובאו התלמידים לבקר אותו, נכנסו והוא קדח מחום ואמר חמה עזה בעולם, הוא קודח מחום. נכנסו התלמידים וראו כמה הוא חולה וכמה הוא מזיע וכמה הוא חם לו, התחילו הם לבכות, הבינו שהרבה עומד לסיים את החיים שלו, התחילו הם לבכות ורבי עקיבא צוחק. שאלו אותו, רבי עקיבא, מה אתה צוחק? אמר להם, תגידו מה אתם בוכים. מה זאת אומרת למה אנחנו בוכים? הרבה סובל. אמר להם, תאמינו לי, כל החיים שלי הייתי מודאג, אני מלווה את רבי אליעזר כבר עשרות שנים, כל מה שהוא עשה הוא הצליח, עשה יין אף פעם לא החמיץ לו, עשה עוגה תמיד הצליח, כל מה שהוא עושה הלך לו, יוצא מהבית מדרש רוצה 54, איך שהוא יוצא לתחנה מגיע 54, הכל הולך, הולך למדוד חליפה אצל החיית, מדידה אחת וזה בול עליו, לא צריך לבוא שלוש פעמים. הגמרא אומרת במסכת ערכין, הדרכן תכלית איסורים, אומרת הגמרא, אדם הושיט אצבעו לכיס, אומרת הגמרא, להוציא שקל, יצא לו חמש שקל, זה איסורים. אדם הולך לחיה, צריך לעבור שלוש פעמים מדידה, זה איסורים. אומרת הגמרא, אם אדם עוברים עליו, אומרת הגמרא, ימים בלי שום איסורים, הוא צריך לדאוג. למה צריך לדאוג? אולי הקדוש ברוך הוא משלם לו שכר, כאן בעולם הזה, אומר כך, הכל יהיה בסדר. יש בני אדם אומרים, הכל הלך לי טוב. אדם מבסוט אומר, הקדוש ברוך הוא איתי, נכון? אדם שהולך, יוצא בבוקר, הכל הולך לו טוב, מה הוא אומר? הקדוש ברוך הוא אוהב אותי. נכון, מה אוהב אותך? אתה הולך לעבודה, קמת בזמן, היה חזן בדיוק לפי הקצב שאתה אוהב, לא איתי. גמרת בזמן, יצאת עם הרכב, הגעת לתל אביב, איך שהגעת, טק מישהו יצא מהחנייה. איזה יופי, ברוך השם. ככה אתה מסתובב רבע שעה, אתה מבסוט, אומר הקדוש ברוך הוא, איך אתה אוהב אותי? הגעת לעבודה שלך, בניין משרדים עם 30 קומות, נכנסת, היית לבד במעלית, 30, שוק, דקה וחצי. ריבונו של עולם, איזה יופי, איך אתה אוהב אותי? ככה אני מגיע לתל אביב, כמה פקקים יש. הגעתי פקקים, מחפש חנייה, עושה פורפרה רבע שעה, עד שמישהו יוצא, וגם שם עם גלגל אחד פה, גלגל אחד שם. הגעתי, מעלית קומה 30, כל קומה חנייה, כל קומה. נכנסו 30 איש, כל קומה, אומר ריבונו דכולל, מה קרה היום, מה קרה? יום אחד הולך לך טוב, הכל טיק טק, הכל הולך, הקדוש ברוך הוא אתה אוהב אותי. אומרים חז"ל בדיוק להפך, אם אתה רואה הכל הולך, תתחיל לדאוג שהקדוש ברוך הוא משלם לך כאן בעולם הזה, אולי משלם לך. לכן אומרים חז"ל, כל צער שיש לך תהיה מבסוט. אומר רבי עקיבא, אני מלווה את הרבה שלי כבר שנים, לא ראיתי אצלו צער, השמש לו לא החמיץ, הדבש הצליח, הכל הצליח, יין הצליח. אמרתי, שמה משלם לו הקדוש ברוך הוא עולמו בחייו כאן בעולם הזה. עכשיו, כשאני רואה שהוא מתייסר, אני מבין שמחכה לעולם הבא. אומר לנו אברהם אבינו, יצאתי מכבשן האש. ישבת פעם בכבשן האש? נכנסתי לכבשן האש, יצאתי בשלום. נלחמתי מלחמת המלאכים מול מיליוני חיילים. לקחתי זיף זיף. לא היה לו לא עוזי, ולא היה לו קלצ'ניקוב ורוגטקה. הוא יצא ביחד עם אליעזר ב-318 חיילים, או אליעזר לבד, יוצאים להילחם. עם מה? יש לו סק עם זיף זיף. הוא מגיע לאויבים, מרים את הסק, זורק אותם. הופך החול להיות חיצים, והחיצים קולים בול. כל חד טק טק מוריד אנשים. לא מבזבזים סתם חיצים כאלה. חוזר אברהם מהמלחמה עם מי יודע כמה מאות אלפי הרוגים. ריבונו של עולם, יצאתי בלי שריטה, המלאכים כולם נכנעו, ארבע מלאכים נפלו, החזיר את לוט, את כל השבויים. אולי שילם לי הקדוש ברוך הוא את עולמו? אין לי יותר עולם הבא? אין לך מה לדאוג מהקדוש ברוך הוא. שכרך הרבה מאוד. נתתי לך בחינם, השכר שלך הרבה מאוד. נפלא ביותר.
רבותיי, עד כאן הפסוק הראשון בפרשה. אני רוצה רק לעמוד על עוד נקודה אחת. בספר רבינו בחיי, כאן על הפרשה, אומר רבינו בחיי, שכרך הרבה מאוד זאת הבטחה על ילדים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ומה שאתה מודאג שאין לך ילדים, שכרך הרבה. הרבה זה ילדים, לא רק בגלל הפסוק שאומר, כי ברך ברכך והרבה הרבה את זרעך. אומר רבינו בחיי, הרבה, אז צריך להיות כתוב שכרך רב מאוד. למה כתוב הרבה מאוד? אומר רבינו בחיי, הרבה יש לו ה' בתחילתו וה' בסופו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מתי יהיה לך ילדים? כשיחליפו לך את השם מאברהם לאברהם ומשרי לשרה. יקחו את שני ה-ה, יהיה לך ילדים. ככה כותב רבינו בחיי. רבותיי, אם אלה הדברים, הייתי רוצה לעמוד על נקודה נפלאה. בסוף המדרש רבה, זה לא נמצא על המקום, על המקום יש יפה תואר, יש מהרזו, יש מתנות כהונה, אבל בסוף המדרש רבה, האבים, יש ביאור שנקרא נחמד למראה. בספר נחמד למראה, שמופיע במדרשי רבה הגדולים, הוא שואל שאלה, מה פחד אברהם אבינו שאיבד את השכר? אפשר לחשוב שאברהם אבינו הלך למלחמה בשביל עצמו. אברהם אבינו הלך למלחמה על מה? הוא הלך למלחמה כדי לקדש שם שמיים. אם אברהם אבינו הולך לקדש שם שמיים, אז מה פוחד אברהם אבינו שיאבד את שכרו? על מה הוא יצא למלחמה? לקדש שם שמיים. הוא יצא א' כל עצים לנמרוד, מה היה? אמר לו, אתה משתחווה לפסל שלי, או שאתה מאמין בקדוש ברוך הוא? בקדוש ברוך הוא. קפץ לתוך האש. אברהם עשה את זה בשביל עצמו? עשה את זה כדי להוכיח שהקדוש ברוך הוא האלוקים. מלחמת ארבעת המלכים, אומר הספר נחמד למראה, הייתה על מלחמה? על מה הייתה המלחמה? אומר אברהם אבינו, ארד ואלחם ואפול על קידוש השם. על מה הייתה המלחמה? אומר הספר נחמד למראה, ודיברנו על זה לפני כמה שנים. אמר אברהם אבינו, מי המלכים האלה, ארבעת המלכים? ראש הקנוניה שלהם, קוראים לו אמרפל. מי זה אמרפל? זה נמרוד. נמרוד יצא למלחמה כנגד חמשת המלכים, בשביל מה? בשביל דבר אחד, לתפוס את לוט. זו הייתה המטרה שלו. מה הוא רוצה מלוט? מה כל כך חשוב לו לוט? מבארים המפרשים שתי ביורים. אמר נמרוד, אני כבר זרקתי את אברהם לכבשן האש ולא הצלחתי. אני רוצה לחסל גם את לוט וגם את אברהם. מה יצר? המטרה שלו היא אברהם אבינו. אבל הוא תפס את לוט מתוך מטרה שאברהם יבוא להגן עליו. כי הרי אמר לו, עם השמאל והימינה, עם הימין והשמאלה, הוא יבוא, אני ארוג אותו. אני ארוג אותו, ייפסק כל המושג הזה של הפצת דבר השם בעולם. ומילא נמרוד יצליח בתפקיד שלו, ברצון שלו, למחות את שם השם. מה הוא עשה? אומר הספר נחמד למראה, הוא אמר, אני אתפוס את לוט. לוט הוא כפיל של אברהם אבינו, הרי זה מה שלמדנו בפרשה. אומר לו אברהם אבינו, ייפרד נא מעלי. למה? כי אנשים אחים אנחנו. אומר רש"י במקום, הקלסטר פנים שלנו שווה. אותו זקן, אותו כובע, אותו פאות, נראים אותו דבר. אם אתה נכנס לשדות וגוזל, אנשים לא יודעים שאתה לוט. מה הם אומרים? אברהם אבינו, אז בבקשה, לך מפה, ומיד הלך לסדום. לוט היה דומה לו שתי טיפות מים. אומר הספר נחמד למראה, הייתה לנמרוד תוכנית. מה התוכנית? הוא ייקח את לוט, ויעבור עם מסעית בכל מקום ומקום. אף אחד לא יודע אם זה אברהם אבינו או לוט. יעמוד לוט ויגיד, רבותיי, אני אברהם. פעם אמרתי לכם שהשם הוא אלוקים, אני חוזר בי. מעכשיו אני אומר לכם שהאלוהים של נמרוד הוא האלוהים. ככה, שמע מזה אברהם אבינו, הוא יוצא למלחמה. הולכים להשתמש בלוט בשביל מה? כדי לקחת אותי ולהשתמש כביכול בדמות שלו שדומה לי, אצא למלחמה ואפול על קידוש השם. שואל הספר נחמד למראה, אז מה פחד אברהם אבינו שירד לו מהזכויות? מה פחדת? שכרך הרבה מאוד, ממה אתה פחד? זה הכל שלך, ממה אתה פחד? זה השאלה ששואל הספר נחמד למראה. כן רבנו.
מה שאלת? כתוב אצל אברהם אבינו, וישא אברהם, איך הוא נסע? לא כתוב איך הוא נסע. כתוב איך הוא נסע? איך הוא נסע? אז מה? תברר את זה ותראה. טוב, רבותיי, בואו נתקדם הלאה. אני אומר יסוד, ואני רוצה בעזרת השם מהיסוד הזה להגיע לאיזושהי מסקנה. יהודי מצווה למסור את הנפש שלו על קידוש השם, שנאמר ונקדשתי בתוך בני ישראל. על ג' עבירות חמורות הוא חייב למסור נפש, תמיד. על עבירות נוספות הוא חייב למסור נפש, אפילו על ארקטה דמסנה בשעת השמד. רבותיי, אני רוצה לשאול, מה קורה עם בני נוח? עד עכשיו אמרנו יהודי, אני שואל על בן נוח, שמצווה על שבע מצוות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבר מן החי, ברכת השם, גזל דינים, שבע מצוות. בא גוי אחד שהוא מאמין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מגיע אליו מישהו מאחורה עם אקדח ואומר לו, אדוני, אתה מוכן להשתחוות לפסל שלי? אם לא, אני יורה בך. חייב הגוי הזה למסור את הנפש למען קדושת שמו יתברך או לא? חייב למסור את הנפש? חייב, אני שאלתי את ההלכה, מותר למסור את הנפש או לא? הרב אבינו מסר שהיה בנוח. זה שביהודי, מה? זה שביהודי צריך ללמוד מיוחד, שהוא צריך למסור, כל זמן שאין תלימוד וזה לא, אז הוא לא צריך. אז הוא לא חייב, אתה אומר. טוב, רבותיי. אז איך הרב אבינו יצא להציל את... הרב, בוא נקרא רמב״ם, אה? רמב״ם, הלכות מלאכים, פרק י' הלכה ב', בנוח שאנסו אנס לעבור אחת ממצוותיו, אומר הרמב״ם, מותר לו לעבור, ואפילו נאנס לעבור עבודה זרה, עובר, לפי שבני נוח אינם מצווים על קידוש השם. הבנו? בא גוי שמאמין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ומקיים שבע מצוות בני נוח, מגיע אליו אחד איך קוראים לו שם? מדעש. אומר לו, אדוני, אתה משתחווה לפסל הזה? אם לא, אני מוריד לך את הראש. מה הוא צריך לעשות? מה קורה עם אותו בן נוח? אומר, אתה יודע מה? אני למען קדושת שמו יתברך שמו, תהרוג אותי, אני לא משתחווה. יש לו על זה שכר או יש לו על זה עונש? מה? על מה עונש? מתאבד. אומר הרמב״ם, אדם שעושה את זה, מה דינו? מתחייב בנפשו. אתה מתאבד פשוט. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, בא גוי שלא בשעת שמד ליהודי, ואומר ליהודי, אתה בא, אתה מתניע לי את האוטו עכשיו, או שאני יורה בך בשבת, מה הדין? מותר לו להניע את האוטו? כן, חייב, חייב להניע. למה? כתוב יעבור ואל יהרג. בא בן אדם ואומר, תהרוג אותי, אני לא מניע את האוטו, אני לא מניע, נותן לו הגוי יריעה והורג אותו, מה דינו? מתאבד. מתאבד. יפה. ומה קורה עם אותו בן אדם שהגוי תפס אותו, הוא הרב הראשי של תל אביב. הרב הראשי של תל אביב, מותר לו לעשות את זה? להדליק את האוטו? או שאותו רב יכול להגיד, לא, אני מת, אני לא מדליק את האוטו. א' כל הוא רב. לכן שאלתי, אמרתי, הדגשתי, לא אמרתי יורי, לכן אמרתי רב. אתה היית שואל אותי, למה דווקא תל אביב? זה היה בעיה.
אבל אחרי שאלתי אותך רב, שאלתי רב, מה הלכה ברב? לא ידוע. חיל לשם. רבותיי, אומר הנימוקי יוסף, שאם היה אדם גדול, רשאי למסור עצמו אפילו על מצווה קלה, כדי שילמדו העם להיראה את השם. זהו דווקא בישראל. אם זה היה אדם גדול מפורסם, תדעו, הוא מסר את הנפש שלו. אז אם זה אדם פשוט, אסור. אבל אם זה אדם מפורסם, רב גדול, מותר למסור את הנפש גם במקרה שנאמר יעבור ואל יהרג. רבותיי, בא הספר נחמד למראה ושואל שאלה עצומה. גוי שבא אליו מישהו ואומר לו, אדוני, אתה משתחווה אל הפסל, אם לא אני הורג אותך. מה אמרנו לפני רגע, מה הדין שלו? יעבור ואל יהרג. שואל הספר נחמד למראה, איך היה מותר לאברהם אבינו ללכת ולהגיד לנמרוד, אני לא משתחווה? מה הדין לבנוח? בנוח שבא אליו גוי אומר, אתה משתחווה, אם לא אני הורג אותך. מה דינו? יעבור ואל יהרג. אז איך אומר לאברהם אבינו לנמרוד, אני לא משתחווה, אתה רוצה תזרוק אותי לכבשן האש? מה? בסדר, אני קודם כל מציג את השאלה. שואל הספר נחמד למראה, מותר לעשות את זה? התשובה היא לא. שואל הספר נחמד למראה, איך היה מותר לו? איך היה מותר לאברהם אבינו לרדוף אחרי המלאכים, ארבעת המלאכים, איך היה מותר לו? למה לא? פשוט מאוד, הוא הולך להתאבד. אין לו שום נשק. הוא יוצא למלחמה, על מה? הוא ואליעזר, הוא ו-318 חיילים. מה יש לכם? יש לנו מבוטה. יש להם מיליוני חיילים עם רוגת קוד. נו, מה אתה יכול לעשות כנגדם? מבוטה, מה תעשה? מה אתה הולך למלחמה הזאת? אתה מתאבד? אסור לך לעשות את זה. אני מקריא את דברי הנחמד למראה. ולכן, היות ועשה אברהם אבינו פעולות, שהיה אברהם מפחד שלא די שלא יקבל שכר, אלא אדרבה ינקו לו בנס הזה את כל זכויותיו. למה ינקו לו את כל זכויותיו? כי אברהם אבינו עשה פעולות שהיה אסור לו לכאורה לעשות אותם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא אברהם, כל מה שעשיתי איתך בחינם עשיתי. רצה לומר, דשייני אברום, אברום יש לו דין שונה. למה אברהם יש לו דין שונה? שהיה אברהם גדול וחסיד. והרמב״ם יודע בזה שהרשות בידו למסור עצמו למיטה ושכר הרבה איתול. כיוון שכל זה לא עשה, אלא כדי שלא יתחלל שם שמיים, ולפרסם אלוקותו יתברך שמו. דברי הספר נחמד למראה. בא עוד מבאר, שם במדרש, נקרא בשם נזר הקודש. שואל נזר הקודש שאלה, רבותיי, אני לא מבין, מה פחד אברהם אבינו שינקו לו שכרו? אדרבה, מגיע לו כל השכר שבעולם, שמסר את נפשו על קידוש השם? אומר הנזר הקודש דבר נורא, פחד לומר. שואל הנזר הקודש, אברהם אבינו השאיר אותו אבא שלו בתוך החנות. אבא שלו היה יצרן של עבודה זרה. הוא היה קופיקס של עבודה זרה. חנות מכר בחמש שקל עבודה זרה. ברוך השם, מכר עבודה זרה, כולם קנו. יום אחד השאיר אותו שם אבא שלו, תפס אברהם אבינו, אומר, אנחנו נעשה מכירת חיסול. מכירת חיסול, מה יעשה? היה לו שם בודה אחד גדול כזה, בובה אחד גדולה, תפס את זה, שם לפניו דייסה כתוב בחזל, תפס פטיש, ניפס את כל הפסלים על הרצפה, חתיכות שבר אותם, לא נשאר אחד. ורק הגדול נשאר, שם לו פטיש 5 קילו, וצלחת עם דייסה לפניו. אבא שלו חוזר, אומר, מה זה אברהם, מה קרה? אבא, אל תשאל, אומר. הביאו פה דייסה לבודה הזה הגדול, הביאו לו. הקטנים התחילו לקפוץ, גם הם רוצים. התחילו פה מכות, אני ברחתי. איזה מכות? חל בשני, הרק, פח, פיצט, הכל נשבר. אומר לו אבא שלו, תגיד, מה אתה נורמלי? מי הם יכולים לזוז הפסלים האלה? לא יכולים לזוז, לא יכולים לעשות שום דבר, מה אתה מספר סיפורים? אומר לו אברהם, אבא,
אם הם לא יכולים לעשות שום דבר, אז למה אתה עובד אותם? למה אתה עובד אותם? מה עשה אבא שלו? תפס אותו, נתן אותו למי? לנמרוד. אתמול אמרתי את השיעור הזה באיזה מקום. שואל אותי אחד, אומר, תגיד לי, למה אברהם אבינו עשה את זה לאבא שלו? ואמר לאבא שלו, תראה, כל הפסלים הלכו מכות, וזה עבד יפה מן הכלל. למה יעקב אבינו לא עשה אותו דבר? יעקב אבינו ברח, פוגש אותו לבן באמצע הדרך, שואל אותו לבן, תגיד, למה ברחת ונכבדת לברוע בו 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 בו? מה השאלה שלו הסופית? למה גנבת את אלוהי? למה גנבת את האלוהים שלי? שאלתי, תגיד, מה תגיד ליעקב אבינו? אני גנבתי את האלוהים שלך? אני הרסתי מזוודות. האלוהים שלך ראה שאני יורד מזוודות, הוא שאל איפה אתה הולך, אמרתי, אני נוסע הביתה. אומר, גם אתה נוסע, גם אני נוסע. לקח מזוודה, הלך. למה יעקב עם אותו טכניקה שעשה בקדישה שלו עשה? לא, אברהם אבינו. האבא אומר, שבר יקר, הוא אומר, תשמע, הרסתי מזוודות. אומר, גם אתה נוסע, אין לי מה לעשות פה. תפס גלגלת מזוודה קטנה, הרד נכנס. מאוד פשוט. נו, אז בשיעור כולה אחד רצה להראות את הידע שלו. אחד אמר, שמע, אצל יעקב זה לא היה הולך. למה לא? כי תיתן אמס ליעקב. יעקב לא יכול להגיד לו, ברח, מזוודה, זה לא עובד ככה. נו, שאלתי אותו אצל אברהם, זה כן הולך? מה, אברהם אבינו, אתה חושב שכן שיקר? אז אחד אמר מהמשתתפים, אמר, אני הייתי פעם בשבע ברכות. וזה אחד שאל את השאלה הזו, זה היה בדיוק, זה היה בפרשה שיעקב ברח, פרשת וייצא. הוא עמד ואמר, למדנו מכאן, שלא מה שאתה אומר לאבא שלך, אתה יכול להגיד לשבר שלך. אתה יכול להגיד לאבא דבר אחד, לשבר אתה לא יכול להגיד אותו. אתה צריך לדעת איך מדברים עם השבר. כך הוא רצה להגיד לו, אדוני, נכנסת למשפחה, תדע איך מדברים עם השבר שלך. טוב, יצאנו ידי חובה בעניין הזה. רבותיי, שואל הספר נזר הקודש, אברהם אבינו לוקח את הפטיש, שובר את כל הצלמים. מי ביקש ממנו לעשות את זה? בשביל מה עשית את זה? שכנעת את תרח? מה יצא לך מזה? תפס אותך אבא שלך ומסר אותך בידיים של נמרוד. באת לנמרוד, אומר לך נמרוד, תגיד, במי אתה מאמין? בקדוש ברוך הוא. ככה, בקדוש ברוך הוא. אתה מוכן להשתחוות לפסל שלי או לא? לא, בשום פנים ואופן לא. לא מוכן. לא מוכן, אני זורק אותך בתוכו. שואל הספר נזר הקודש, מה לך? אם באים לבן נוח ואומרים לו, תשתחווה לפסל, אם לא אני הורג אותך, מה לך? יעבור ואל יהרג. אז מה עושה כאן אברהם אבינו? שובר את הסתמים של אבא שלו. מה? שבור, צ'ק, בשביל מה? אתה נגדו? אתה לא רוצה אבא שלך? אתה רוצה שיסגור את הפסלים? אתה לא רוצה קשר איתו? תזכור דירה של חדר וחצי, כנס למטה, תתחיל לעבוד את הקדוש ברוך הוא לבד. אתה רוצה? תאסוף לך שתי תלמידים. מה הרווחת מזה? ששברת את הסלמים שלו, הפכת את הבית, הביא אותך למרוד, זרקו אותך באש. אומר ספר נזר הקודש, אני לא מבין. שייני אברום, מה פתאום הוא פחד כל כך? שהכניס עצמו לסכנה במתכוון? שנתגרה ברשעים בפרסום? ששיבר צלמי אביו? וגם נחלק בפרסום על אמונת נמרוד? ולא יצרח לכך, בשביל מה אתה צריך את זה? כבר היה בידו לקיים אמונה בצנאה ולא להתגרות ברשעים בפרסיה. בשביל מה? ולכן לא היה אברהם ראוי לכל ההצלה שהכניס את עצמו לסכנה בידיים. אומר נזר הקודש, וכבר כתבו כמה מפרשים, שמטעם זה לא נכתב בתורה במפורש נס כבשן האש. למה? לפי שבאמת עשה בזה אברהם אבינו קצת שלא כהוגן, שיכניס את עצמו לסכנה ואין ללמוד מזה לאחרים. וכן במלחמת המלכים הכניס אברהם אבינו את עצמו לסכנה וללמוד מזה לאחרים. אם ככה, אומר הנזר הקודש, לא היה ראוי אברהם אבינו לכל הניסים הללו. אולי ראוי? למה לא ראוי? משום שעשה לכאורה מעשים שלא יעשו, בשביל מה התגרית ברשעים? לפיכך פחד אברהם אבינו שמה הוא איבד את כל זכויותיו, איבד את כל זכויותיו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, היות שמצרת את הנפש שלך על קידוש השם
וכן במלחמת ארבעת המלכים אמרת אצא ואפול לקידוש שמו של מקום, אף כי עשה בזה קצת שלא כהוגן במה שהכניס את עצמו למלחמה. מכל מקום הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות, והוא ידע שהייתה כל כוונתו רצויה לשם שמיים, והיה זה כאין עבירה לשמה. וכן היה צורך שעה בדבר באותו הדור, כי עדיין לא הכירו וידעו את השם, ולפיכך לא כיפח השם את שכרו ועשה לו נס בחינם. דלא אמרינן, ומי שנעשה לו נס מזכין לו מזכויותיו, אלא אם כן נעשה לצורכו. אבל ניסים הללו לא היה לצורך אברהם, אלא לכבוד שעה, לכבוד המקום, לפרסם כבוד שמו יתברך. עד כאן הספר נזר הקודש. לפני שנמשיך, אני רק רוצה להביא איזשהו סנסן יפה. בספר ישועות יעקב, הוא מביא שאלה של הבכור שור. ברוך השם, השבוע התחלנו להגיד ותן טל ומטר לברכה. כולנו תפילה שבעזרת השם התפילה תתקבל והתחיל לרדת מטר. אבל ידוע שברגע שמתחילים לומר ותן טל ומטר, מיד מתחילים למכור סופגניות. זה ההוראה של האופים, ברגע שאומרים ותן טל ומטר לברכה, או ברך עלינו, אז מיד מתחילים למכור סופגניות. אז ברוך השם ראיתי שזה על המקום הגיע. ברוך השם, מיד הביאו באותו יום שחז וחלילה לא יחסר. מה קורה בהלכה? אם בן אדם ברוך השם אכל בחנוכה, נטל ידיים ואכל סופגניות, ברוך השם, גמר לברך ברכת המזון, התברר לו שהוא שכח על הניסים. שכח, הגיע לסוף ברכת המזון, נו, שכח על הניסים. מה הוא עושה עכשיו? חוזר? לא חוזר. אז מה הוא עושה? אומר המשנה ברורה. מה הוא אומר? הרחמן. הוא יעשה לנו ניסים כשם שעשה לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. שואל הבחור שור, איך אתה יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא הרחמן הוא יעשה לנו ניסים כמו שעשה לאבותינו? הרי כתוב בגמרא שאסור לך לבקש ניסים. למה? כי אם אדם מקבל ניסים, מורידים לו מהזכויות, אז מה אתה מבקש שהרחמן הוא יעשה לנו ניסים? אומר הספר ישועות יעקב, מה אתה מבקש? הרחמן הוא יעשה לנו ניסים כמו שעשה לאבותינו. מה הוא עשה לאבותינו? עשה לנו ניסים, ומה הוא עשה? לא הוריד מהזכויות. הרחמן יעשה לנו ניסים כמו שעשה לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה, שהניסים שהוא יעשה לנו, הכל יהיו למען קדושת שמו יתברך, כמו שנעשה אצל אברהם אבינו. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה בעזרת השם להתחיל לסגור פינות. אחרי שאברהם אבינו שומע מהקדוש ברוך הוא, אנוכי מגן לך, אין לך מה לדאוג, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני אגן עליך, לא הרגת צדיק אחד. חוץ מזה, אומר לקדוש ברוך הוא, אל תירא, אם יבואו אויבים להילחם עליך, אנוכי מגן לך, יגן עליך. חוץ מזה, גם את השכר לא איבדת, השכר הרבה מאוד. אומר אברהם אבינו, ריבונו של עולם, כל זה לא שווה. אתם יכולים להבין דבר כזה? בא יהודי, נותן לחבר שלו 2 מיליון דולר. נותן לך 2 מיליון דולר, אין לך ילדים. הוא אומר, תשמע, מה אני אגיד לך? לא שווה לי כל המיליון דולר, לא שווה לי 2 מיליון דולר. אין לי ילדים, אין לי מה לעשות עם זה. ככה מדברים. תודה רבה על 2 מיליון דולר. אני מודה לך שנתת לי 2 מיליון דולר, אבל אני מבקש ממך. תתפלל אליי שיהיה לי ילדים, שאני אוכל לתת להם את ה2 מיליון. הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם הכל, אל תירא, לא הרגת שום צדיק, אנוכי מגן לך, חוץ מזה שכחה הרבה. אומר, מה שווה לילדים? למה? תגיד תודה רבה. אמר שלם, ומה עם ההבטחה על ילדים? רבנו בחיירי אומר, הרבה, מה זה הרבה? אמר לו, יהיה לך ילדים. מנינו 4 פעמים שהקדוש ברוך הוא אומר לו, יהיה לך ילדים. לא שווה, אין ילדים. מה קרה? מה אתה מאבד סבלנות? זה אברהם אבינו. קדוש ברוך הוא אמר, אתה לא מאמין לקדוש ברוך הוא? אמר, לך לך מארצך, הלכת? תהיה קדוש ברוך הוא בעזך לגוי גדול. יעשה, מה קרה? אברהם לא הבין. מה, מה? הוא אמר, ודע כי אל השלו. אבל לפני זה כתוב, על הבשורה הזאת כתוב, והאמין בשם. והאמין בשם, מחשבה לא צדקה. הוא האמין בזה. רבותיי, אני רוצה להסביר את הדברים, וכעזרת השם, יש כאן דבר, שאני ראיתי אותו, אני ממש הזדעזעתי. כתוב במדרש על הפסוק שנגלה הקדוש ברוך הוא לאברהם ואמר לו, אל תירא אברהם. ממה פחד אברהם?
אומר המדרש, פחד אברהם אבינו משם בן נוח. שם בן נוח, מה הוא פחד משם בן נוח? אומר המדרש רבה, לפי ששם בן נוח בניו יצאו להילחם במלחמת ארבעת המלכים. אתם יודעים מי היה אחד מארבעת המלכים? קוראים לו כדרלעומר. כדרלעומר היה מלך אילם. אילם היה בן של מי? של שם בן נוח. אברהם אבינו יוצא למלחמה הזאת והורג את הילדים של שם בן נוח. אברהם אבינו פוחד לחזור מהמלחמה. מי יודע מה יעשה לי שם בן נוח? הרגתי לו את הילדים. אומר המדרש תנחומה, פחד אברהם להיפגש איתו. אמר שמה אבוא אליו ויקללני. הרגתי לו את הילדים. הוא פחד מזה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא, אל תפחד. לך תיפגש איתו, ולא רק שהוא לא יעשה לך כלום, הוא ייתן לך מתנות ועוד יברך אותך. וכך היה. אומרת התורה, ומלכי צדק מלך שלם הוציא לחם ויין והוא כהן לאל עליון. אומר כאן רשי, לחם ויין כך עושים ליגעי מלחמה. והראה לו שאין עליו בליבו כלום על שהרג את בניו. אמר לו שם בן נוח, אני לא כועס עליך, הרגת לי את הילדים, אני לא כועס עליך. לא רק שאני לא כועס, אני גם אתן לך ברכה. מה הברכה? אומר לו שם בן נוח, ויברכהו ויאמר, ברוך אברהם לכל עליון, קונה שמיים וארץ. וברוך כל עליון, אשר מגן צריך בידיך. ברוך הוא הקדוש ברוך הוא שמסר את האויבים שלך בידיים שלך. אתם יכולים להגיד לי מי האויבים שלו? מי האויבים שלו? מי זה? מי זה האויבים של אברהם? כדר לעומר, מלך אילם, הבנים של שם. אומר אברהם, תודה רבה לך שהרגת לי את הילדים. תודה רבה לך שהרגת לי את הילדים, זה מה שהוא אומר כאן. עומד שם בן נוח ואומר, ברוך אברהם לכל עליון, וברוך כל עליון אשר מגן צריך בידיך, מסר לך את הילדים שלי והרגת אותי. רבותיי, ממה הוא פוחד בדיוק? אומר הספר אוזניים לתורה דבר נורא. אברהם אבינו חוזר מהמלחמה אחר הדברים האלה. היה דבר השם אל אברהם במחזה למור, אל תירא אברהם. ממה הוא פחד? אומר המדרש, הוא פחד, הרגתי את הילדים של שם בן נוח. אתם יודעים מי זה שם בן נוח? יש לכם מושג מי זה? המלך של ירושלים, מלכי צדק, מלך שלם, הוא מלך בירושלים. כהן לאל עליון, הוא קיבל לידיים שלו את הבגדים של אדום הראשון. הבגדים של אדם הראשון היו בידיים של שם בן נוח. הוא מקריב קורבנות. מי היה ראש ישיבה הראשון בבריאה? מי היה ראש ישיבה הראשון בבריאה? שם בן נוח. ישיבת שם בערב. יעקב למד שם, לא כששם היה. שם כבר נפטר. רק עבר היה. היה ישיבה שנקראת ישיבת שם בערב. רבותיי, מלחמה, אברהם אבינו הורג את כל הילדים של שם. הוא חוזר בחזרה מהמלחמה, כולו מזועזע. אומר הספר אוזניים לתורה, שאברהם אבינו פגש במלחמה את הילדים של שם. על מה יצאו בני שם למלחמה? על מה? כדי לתפוס את לוט, והמטרה מה הייתה? לתפוס את אברהם אבינו. ומה ירוויחו כשיתפסו את לוט ואת אברהם אבינו? מה ירוויחו? אין יותר שם שמיים בעולם. מי עומד מאחורי המלחמה הזאת? אמרפל. מי הוא אמרפל? נמרוד. את מי הוא מצרף אליו? את כדרלעומר מלך אילם. בוא תצטרף איתי, הולכים לחסל את שמו של הקדוש ברוך הוא מהעולם.
שואל אור החיים הקדוש. רבותיי, שימו לב, אני מקריא אור החיים מילה במילה. אברהם אבינו אומר, ריבונו של עולם, מה תיתן לי? אנוכי הולך הרירי, ועוד פעם, מי יורש אותי ידמה? ויאמר אברהם, אני מקריא אור החיים הקדוש, מילה במילה. קשה, איך יוכל אברהם לומר, הן לי לא נתת זרע, ולא כבטיחו, ושמתי את זרעך כעפר הארץ. וכי היה לו לאברהם אבינו לפקפק בדברי הקדוש ברוך הוא. שם חיים הקדוש, הוא מבטיח לו ארבע פעמים. מנינו מקודם. בוא אומר, אתן לך. הוא אומר, לא נתת לי ילדים. הבטחתי לך ילדים. ארבע פעמים. מה, אתה לא מאמין? יופי. ועוד, הן לי לא נתת זרע. היה לו לומר, הן לא נתת לי זרע. חוץ מזה אומר, אומר והיא בן ביתי יורש אותי. אחר שאין לו זרע, מה זה משנה מי יורש אותו? אם אין לו ילדים, מה זה משנה? אם יורש אותו השכן או הבן דום? אין לו ילדים, אז מה זה משנה? אומר כאן אור החיים הקדוש, אברהם אבינו שמע שהקדוש ברוך הוא נותן לו ילדים. מה הוא אומר לו אחרי שהוא נפרד מלוט? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אין לך מה לדאוג, יהיה לך ילדים, אתה יודע כמו מה? ושמתי את זרעך כעפר הארץ, אשר אם יוכל איש למנות את עפר הארץ גם זרעך ימנה. אומר אור החיים, בשורת הזרע שאמר לו הקדוש ברוך הוא כעפר הארץ, הנה ידוע, כי הנמשלים לעפר הארץ הם בני האדם הבזויים והפחותים, שהן בהם נפש קדושה. על דרך אומרו, ורוח הבהמה יורדת היא למטה, והם הנקראים עמי הארץ. ואמר אברהם אבינו, אם אלה הילדים שאתה הולך לתת לי, הן לי לא נתת זרע. זה לא נקרא ילדים. השיבו הקדוש ברוך הוא ואמר, וספור הכוכבים, כה יהיה זרעך. והם הצדיקים המשולים לכוכבים. אומר אור החיים הקדוש, הקדוש ברוך הוא הבטיח לו זרע, אבל מה הבשורה האחרונה? אומר את הקדוש ברוך הוא, אתן לך ילדים כעפר הארץ. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר אברהם הקדוש ברוך הוא, כעפר הארץ עדיף לי ילדים. שואל הספר אוזניים לתורה, מה פתאום מתעורר פה אברהם אבינו? מיד אחרי לוט, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, ושמתי את זרעך כעפר הארץ, אז צריך להגיד אברהם, ריבונו של עולם, עפר הארץ לא רוצה ילדים. לא רוצה. מה אתה אומר פתאום פה, אחרי מלחמת ארבעת המלכים? פתאום הוא נזכר? הבטחת לי כעפר הארץ, לא רוצה כעפר הארץ. מה עכשיו התעוררת? אומר הספר אוזניים לתורה, רבותיי, פחד. פחד מה שהוא אומר. אומר הספר אוזניים לתורה, כשחזר אברהם אבינו ממלחמת המלכים, וראה את הבנים של שם בנוח, אמר אברהם, ריבונו של עולם, אם זה הכוונה שלך לילדים שאתה מתכוון לתת לי, כמו הילדים שנתת לשם בנוח, ריבונו של עולם, אני מעדיף למות בלי ילדים, אני רוצה למות ערירי בלי ילדים, לא רוצה ילדים. מי ירש אותי? דמשק אליעזר. אני לא רוצה ילדים שיבואו וימרדו בך, ריבונו של עולם. עומד אברהם אבינו אחרי הדברים האלה. הוא חוזר ממלחמת ארבעת המלכים. חוזר ונלחם מול הילדים של שם בנוח. ריבונו של עולם, שם בנוח? זה הילדים שלו? מורדים בקדוש ברוך הוא? זה הילדים? יש לי בקשה, ריבונו של עולם. הם לי לא נתת זרע. אין לי ילדים. אני מעדיף למות ערירי, כמו שנאמר בקרת, ערירים ימותו, ומי שירש אותי הוא דמשק אליעזר. אומר לה הקדוש ברוך הוא, לא. זה לא ילדים כאלה. זה לא ילדים כמו של שם. זה לא ילדים כעפר הארץ. אתה יודע איזה ילדים יהיו לך? אם יהיו לך ילדים, בוא נצא החוצה. מה הוא מראה לו? את הכוכבים. מה זה כוכבים? כוכבים זה דבר שמזהיר בשמיים, אומר אור החיים הקדוש. נאמר אצל כוכבים. נאמר בחז"ל שהכוכבים מאירים, ומצדיקי הרבים ככוכבים, זה הסמל של הצדיקים, נראים כמו כוכבים. אומר הבעל שם טוב, מתי כוכב מאיר? ביום אתה לא רואה כוכבים. מתי רואה כוכבים? בלילה, כשיש חושך, אתה רואה כוכבים. אמר הבעל שם טוב, יהודי,
מקרוב לפעמים אתה רואה חושך, אבל דווקא בחושך אתה רואה שכל יהודי הוא כוכב, כל יהודי הוא מזהיר. כל יהודי הוא נראה כמו כוכב, כל יהודי מפיק את שלו. עם אלה הדברים, רבותיי, בסייעתא דשמיא, בוא נלמד או קטע אחד, ובזה נסיים. אברהם אבינו בשבת הבא, נקרא בתורה בעזרת השם, הליכה לעקידה. הולך אברהם אבינו לעקידה, הוא מגיע ביחד עם דמשק אליעזר, ומגיע ביחד עם ישמעאל. הוא מגיע עם שניהם ביחד, ביחד עם יצחק. אומר להם, ואתם שבו פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשוב עליכם. אומר רש"י בשם מדרש, אני והנער נלכה עד כה, מה זה עד כה? אומר אברהם אבינו, אני רוצה לבדוק האם יתקיים בי הפסוק כה יהיה זרעך. אני רוצה לבדוק אם הילד הזה שייך לאפר או ילד הזה שייך לכוכבים. בוא נראה אם הילד הזה הולך למסור את הנפש על קידוש השם. אם הילד הזה הולך למסור את הנפש על קידוש השם, לזה התכוונתי. נתכוונתי לילד שיצא ממאיך, כמו שאני הייתי מוכן למסור את הנפש על קידוש השם. אני רוצה ילדים שימשיכו בדרך שלי. פירוש הדבר, אומר לה הקדוש ברוך הוא, כה יהיה זרעך, יהיו לך ילדים שילכו בדרך שלך. אומר אברהם אבינו, אנחנו נלך עד כה לבדוק האם באמת יהיה מוכן יצחק אבינו למסור את הנפש שלו לקידוש השם. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, כולנו יודעים כמה בדור הזה אנחנו צריכים להתפלל לקדוש ברוך הוא שהילדים שלנו ימשיכו במורשת שקיבלו בבית אבא. רחמנא ליצלן, זה דור שכל כך הרבה ילדים נוטשים דרך אבות, כל כך הרבה ילדים לא מוצאים טעם בתורה, כל כך הרבה ילדים לא מוצאים טעם בעבודת השם. אומר אברהם אבינו, ריבונו של עולם, התפלל אברהם אבינו, אם אתה נותן לי ילדים שלא חס וחלילה לא יעבדו אותך, ילדים שחס וחלילה לא ישמעו אותך, אני מבקש בקשה, לא רוצה ילדים. שואלים המפרשים, איך היה מותר לאברהם אבינו לעשות את זה? הרי ידוע שחזקיה המלך שלא רצה להתחתן, למה? כדי שראה שיצאו ממנו לילדים לא טובים. אמר לו הנביא, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. איך המותר הזה לעשות לאברהם אבינו? אז התשובה הידועה שכולם אומרים, אברהם אבינו לא התגרש מאשתו, אברהם אבינו המשיך לחיות עם אשתו. חזקיה עשה פעולה כדי שלא יהיו לו ילדים. מה הוא עשה? הוא לא התחתן. אברהם אבינו התחתן, רק הוא ביקש. אם ככה יוצא, הבקשה שלנו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בפרשה שאברהם אבינו מבקש, הן לי לא נתת זרע, אני הולך הרירי, מבקשים מהקדוש ברוך הוא בקשה. ריבונו של עולם, אנחנו מבקשים ממך שתעזור כולנו, בני אברהם, יצחק ויעקב, אנחנו נבקש מהקדוש ברוך הוא שלא תמוש התורה לא מפינו ולא מפי זרינו ולא מפי זרע זרינו עד עולם, ונזכה כולנו בקרוב ממש לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.